אהלן, אנחנו כאן עם פשן ישראל, ואנחנו עם טיילור ובן, מה שלומכם הערב? בסדר גמור, מה נשמע? אתה טון דיבור, כל הרעי פה, ואת כזה, מין סטייל כזה, עדינה. עדינה, אני מפלצת, אל תראו אותי ככה, זה רק הזה, אבל ניתן לכם ככה את הזה. תגידו חבר'ה, עכשיו יוצאת סדרה חדשה בכיכובכם, ספרו לי קצת ככה מה העלילה של הדבר הזה, זה דרמה, זה קומדיה, זה הרפתקאות, זה מה הולך שם? סדרת מותך נעימה לנוער, סדרה באמת שונה מכל הסדרות נוער הקיימות כרגע על המסך. זה בעצם על חבורה של 8 ילדים שהם חברים מאוד מאוד טובים, אבל הסתבכו ביניהם העניינים ומגיעים כולם להם הולדת בחדר בריחה. שבחדר בריחה הזה הם מגלים שזה בעצם מבוסס על החיים שלהם, ובכל חדר הם מגלים עוד סוד ועוד סוד על כל אחד מהחבורה, והעניינים רק ממשיכים לסבך. אסקייפ רום סטייל... סטייל, סטייל, הסתבכות. סרט אימה. אז זה הולך להיות כאילו מתח חיימה כזה? כן, מפחיד. לא פחדנו, כי היה כל היום מתוסרט כמובן, אבל אני רוצה, בוא נגיד ככה שאם אני אבעל או אפחד במהלך הפרקים, אז הם עשו את שלהם. אני יכולה להגיד שהילדים הולכים להיות גם במתח וגם לפחד, כן. תגידו חבר'ה, תספרו לי קצת על הדמות של כל אחד מכם מבחינת האופי שלה. אני מיכאל, אני בעצם צלם יוטיוב של אלכס, שזה טיילור. אני מאוהב בה, והיא לא כל כך רוצה אותי במהלך הסדרה. ולא נגלה מה קורה בסוף. אני המצחיקן של החבורה, אני קצת ציני, קצת די דומה לי בחיים הפרטיים, חוץ מזה שאני מאוהב בה, כי זה בחיים אמיתיים זה לגמרי הפוך. אני משחקת את אלכס, היא הכוכבת של החבורה, מה שנקרא, היא גם כוכבת בחיים הפרטיים שלה, יש לה ערוץ יוטיוב, יש לה מלא מלא עוקבים וכו'. וגם היא נורא נורא בולטת בחבורה, היא גם קצת סנובית וגם קצת שחצנית. אז אלכס היא בעצם הכוכבת של החבורה, גם בחיים הפרטיים שלה, היא כוכבת יוטיוב ויש לה מלא מלא עוקבים, וגם הכוכבת של החבורה, יש להגיד, לא מפסיקה לדבר, היא תמיד רוצה להיות במרכז העניינים, היא קצת סנובית, קצת שחצנית, החברה הכי טובה שלה זה רז, שרז משחק את אגם בוחבוט, ויש לי גם אחות קטנה שקוראים לה אנה, שהיא לא הייתה אמורה להיות בחדר והיא מגיעה יחד איתה. אנה מאוהבת במיכאל, וזה מה שמסבך את כל העניין, ואני מאוהבת במישהו אחר, שהוא החבר הכי טוב. אני לא אגלה יותר מדי, אבל העניינים באמת נורא נורא מסובכים, וזהו, הולך להיות מאוד מעניין. נשמע לי שכתבו את הדמויות האלה די דומה למה שהולך בחיים, נכון? מן הסתם? נגיד שבכלל עשינו אודישן לתפקידים אחרים, ובדיעבד אנחנו עושים את אלכס ומיכאל, לתום ורז. וקיבלנו את התפקיד הזה, אחרי התבאסנו, אבל אחרי הבנו שזה תפקיד מהמם. אני מבסוט על התפקיד שלי. מרכזי, ראשי, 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 לא מפסיקה לדבר. איך המעבר מהרשת לטלוויזיה? נגיד שזה לא תפקיד ראשון של בן, בן עשה כבר תפקיד בתחנה. דברים עליי פה, כל המראיינים כאילו אני איזה שחקן ותיק. כאילו בוא נעשיתי איזה שתי... יאללה, מפה תעשה זה. קודם יורם לוינשטיין או איזה משהו, ואז... אני שיחקתי בסרט שעוד לא יצא, אז אפשר להגיד שזה התפקיד משחק הראשון שלי. היום אני הולכת לראות את עצמי משחקת בפעם הראשונה, ואני מאוד מאוד מתרגשת. וזה מדהים, זה משחק, זה תמיד משהו שעניין אותנו, ועכשיו אנחנו בתוך זה, וזהו. יאללה חבר'ה, שיהיה המון המון בהצלחה. טוב לשמוע מכם. תודה רבה.